Shalom, ani dorin elan bel dotan mitzvat. בעזרת השם, הייתי רוצה לדבר על הסיבה האמיתית לסגר. אמנם יצטרך להטיל ביקורת. דעו, כי אני מדברת מתוך החווה ורצון טוב. וברצון לתקן ולהיטיב. אותו השבוע בו לכאורה ממשלת מדינת ישראל החליטה להטיל סגר שני על העם, היה שבוע של פרשת האזינו. ובאותה הפרשה כתוב, והשם הסגירם. אז לא ממשלת מדינת ישראל החליטה על הסגר, אלא הממשלה. ממשלת מדינת ישראל אינה עומדת באינסטנציה מספיק גבוהה להחליט החלטות גורליות על בני תורה. אפילו בני תורה הטועים בפרשנותם. השם הטיל עלינו את הסגר הזה. וזה היה לתת לנו פסק זמן לחשוב, להתבונן, לעשות חשבון נפש, להתפלל מן הלב ולא רק מן המחזו. לתת לנו אפשרות לראות את העולם בעיניים חדשות. והשם הסגירנו. מדוע? למה? סגר, המונח סגר, הוא חילוף של גרס. הסגר, חילוף של גרסה. בעולם החרדי לא גורסים מכונה בתורת משה. ודאי וודאי, אלה שמרגישים חוסר בהבנתם ורצים אל ספר הזוהר וגורסים בזוהר בלי להבין. אינם גורסים בתורה כרצון השם. כשגורסים בזוהר בלי להבין, במקום להבין את תורת משה, אדם עלול לחולל דברים לא רצויים, כי הוא גרס בלי להבין. זה מה שקורה. אנחנו גורמים לדברים להתחולל שלא היינו רוצים שיתחוללו. אבל הנה.
אז מפני שהגרסה של העולם החרדי, הגרסות של העולם החרדי, אינן נכונות, אינן כרצון השם, השם נתן לנו פסק הזמן לחשוב מחדש ולגרוס מחדש. אז הסגר הזה זאת הזדמנות להתבוננות. העולם הכלכלי קורס. העולם הכלכלי קורס מפני שהוא בנוי על הטעות של פרוסבול. וגם לאחרונה אנחנו גם אימצנו את היתר העסקה המאפשר לבנקים לשוק את העם. השם לא מברך דברים כאלו. אז הכלכלה העולמית כועסת. זה לא בגלל נתניהו. אפילו אם נתניהו יאשר למסעדות הלא כשרות והמועדון לילה להיפתח, זה לא יציל את הכלכלה. רק הווידוי, ההתוודאות, כי פרוסבול הייתה טעות קטגורית, וביטולו יציל את הכלכלה העולמית, אחרת היא תקרוס. בפסוק בו הביטוי והשם הסגירם כתוב, גם כתוב, איכה ירדוף אחד אלף ושניים יניסו רבבה אם לא כי צורם מחרם והשם הסגירם. זה הפסוק בתורה עליו אנחנו מסתמכים שאנחנו אומרים כי האות א' היא גם אחד וגם אלף. מפני שהרבנים אינם מלמדים את תלמידי הון להשתמש, להיעזר בחילופים, לעשות את הפרשנות, הם מגיעים למסקנות מרחיקות לכת. אני משתמשת בביטוי מרחיקות לכת במתכוון, מפני שהאסטרולוגיה הבבלית הרבה יותר הרסנית ונוראית ממה שאנשים יודעים. כשאנחנו הפסקנו להבין זמן, שזה 747, כמקראות, שזה גם 747, והתחלנו למנות את הזמן על פי ההבנה הבבלית, והשתמשנו בשמות של אלילים בבליים, אנחנו יצאנו מהזמן הנצחי אל הזמן הארעי. פירוש הדבר שהפכנו לבני תמותה. אין מוות בכלל בתורת אמת, אמת, לא מת. כשבן אדם מגיע אל אמת התורה,
הוא נשאר בתוך גופו, אם הוא בהווה הנצחי. בהווה זה 18, בית ה' ו' 1 ה', 18 זה חי. זה גם היוד ח' בנצחי. שבעל פה, שבפעולה יותר נכון, 487, זה כל התבל. זה גם על מותי. תורה שבפעולה, 1098, ביחד 99, זה גופי. האדם הלומד תורה שבכתב ותורה שבעל פה האמיתית אינו נפרד מגופו כשהוא מגיע אל עולם אמת. הוא הופך להיות על מותי. עצם העובדה שכל הלומדים תלמוד בבלי ואפילו תלמוד ירושלמי אכן נפרדים מגופם כשהם מגיעים אל עולם האמת, האמת זה 446, זה מוות, מעיד כי הם לא למדו תורה נכונה, לא למדו תורה שבעל פה, תורה שבפעולה. מפני ששבפעולה שבעל פה, 487 זה על מותי, זה גם כל התבל. תורה שבעל פה, תורה שבפעולה, 1098 זה 99, זה גופי, אומר כל התבל תורה וזה גופי. אם יהודי אינו יודע, אינו חווה, אינו חי, יודעים בבשרו, לא אינטלקטואלית, יודעים בשרו כי גופו זה כל התבן, וגם שגופו זה אל חי ממש, אינו לומד תורה נכונה. והשם הטיל עלינו את הסגר הזה, לתת לנו זמן לחשוב, לחשוב מחדש, לפקוח את העיניים ולקרוא בתורה, בכוונות מחודשות, ברצון מחודש, בעיניים מחודשות. נצח 148 זה נון פלוס צח. צח 98 זה ייפח. 98 זה גם שווה ל-1097. 1097 הוא הערך של המונח על מותיים. אז נצח 148 זה כל על מותיים. מאה ארבעים ושמונה זה גם פסח, זה גם פסגה. סדר 264
זה אותו דבר כמו 1263. זה תחיית המת. אז סדר פסח, סדר תחיית המת. פסח, כל אלמותיים. מי שמתוך הלימודים שלו בתורה לא הגיע להיות אחד מכל אלמותיים, מעולם לא עשה מצוות סדר פסח. ואנחנו מגיעים לכך אך ורק מתוך לימודי אמת. מי שמתעסק בהמצאות בבליות לא מגיע לכך, לא עושה את המצוות כרצון השם, ולא מגיע לאלמותיות בגוף. המצוות 541 זה הערך של ישראל. עכשיו תסתכלו, המצוות זה צדי פלוס המוות. ישראל is צדי פלוס המוות, זה יודע המוות. איך אתה יכול לדעת את המוות, להיות ער למה זה מוות, אם אתה לא חי? אז המצב צריך להיות חי ומת בו זמני. חי, מת, זה נחת, זה להגיע לנחת. אמרתי בשיחות קודמות כי המשיח 363 זה אותו דבר כמו 1362, וזה הערך של הביטוי פירוש נכון. זה גם שופר בעדן. זאת המצווה של לשמוע את השופר. עכשיו תשמעו היטב. המשיח, אנחנו רואים את המילה מחיה וגם האות שין. מהי האות שין? האות שין שווה ל-300, וזה הערך של כפר, מסר, יצר, בציבור, מכל דור, וגם גופי החי לנצח. אז המשיח is מחיה גופי החי לנצח. זה גם מחיה בציבור. זה גם מחיה מכל דור. זה המשיח. אי אפשר לקבל משיח, המשיח, בלי להגיע לפירוש נכון של תורת משה. אנחנו רואים כי המשיח זה גם משה חי. מי הוא משה?
345 זה משה, זה גופי מדבר. וגופי 99 זה גם 1098. אז השם משה, וזה התורה שבעל פה, תורה שבפעולה. אז משה זה מדבר תורה שבעל פה, מדבר תורה שבפעולה. גופי מדבר. אדם חייב להגיע למצב שהוא חווה את בשרו, את גופו, כמו שרבנו מקבל תורה מסיני ממש, לא כאילו, לא באופן תיאורטי, לחוות את זה, לחיות את זה, ואז הוא חי את חיי הנצח. שם נתן לנו את ההסגר הזה, לתת לנו פסק זמן לחזור אל חיי האמת, אמת התורה, לפרש נכונה את התורה, שאנחנו יכולים, כשאנחנו מגיעים אל עולם אמת, להישאר בתוך הגוף שלנו. אם ההלם, כשאנחנו, אגיד את זה אחרת, אם כשאנחנו רואים את מלאך המוות, אנחנו נכנסים להלם ולפחד ולבלבול, וזה לא מסתדר עם מה שאנחנו למדנו, עם מה שאנחנו יודעים, עם איך אנחנו חווים את היותנו, אנחנו ניפרד מן הגוף. אם אנחנו למדנו תורה נכונה והפנמנו את אמת התורה כך שעשינו את ברית המילה האמיתית, והיא הפיכת הבשר בין תמותה לבשר על מותי, ושאנחנו רואים את מלאך המוות, זה שמחה כל כך גדולה. אנחנו רצים אליו בשיא החפץ, בשיא השמחה. אנחנו לא בורחים מתוך פחד, אנחנו לא מקבלים את ההלם של אימה. אנחנו שמחים. אנחנו הופכים להיות אמיתיים ולא נפרדים מן הגוף. וזאת כל תכלית התורה, וזה מה שהשם רוצה עבור כולנו, לא רק כמה אנשי סגולה. מה שנקרא תורה שבסוד לא אמור להיות תורה שבסוד. זה אמור להיות הקניין של כל האומה. וזה מה שהשם רוצה עבורנו. ולכן השם סגר אותנו לתת לנו זמן לחשוב בצורה אחרת. זמן מה אני מכיר, אני עושה שיחות, סרטונים. לא ביקשתי להקים בית הספר או זרם חדש או להיות גור של מישהו, לא חס וחלילה לקבל כסף,
חס וחלילה, חס ושלום. אני לא רוצה שום דבר מכם, ואני גם לא רוצה להיות איזה תדמית, איזה דמות, איזה... אני אומרת את הדברים האלה, לא מפני שאני רוצה להיות המורה שלכם, אלא מפני שאני רוצה שאתם תפנו על הקדוש ברוך הוא, ולקבל את תורת אמת. זה חייב לבוא מתוככם, זה חייב לבוא אף אחד לא יכול לתת לכם את זה, לתת לכם את ההשראה, את הרצון, כן, אבל אתם חייבים לעשות את הברית המילה של עצמכם. כל אחד עושה את הברית האמיתית על בשרו, פירוש הדבר. מפנים את התורה שלב אחרי שלב עד שהוא הופך את בשרו מבן תמותה לעל מותי. והשם נותן לנו את ההזדמנות לעשות בדיוק. כן. תודה ששמעתם. ושיהיה רצון השם יריף עלינו כל שפע ברכות. וזה המובן האמיתי של מה זה להיות קשה עורף. עם קשה עורף זה עם שיכול לעמוד בשפע הברכות מן השמיים שהשם מעריף עלינו. תודה ששמעתם.